כפי שאמרנו, אחרי שסיימנו ללמוד את ספר איכה, צריך מבוא. ואני רוצה לנצל כמובן את הזמן, את השיעורים האלה, ושיעורי מבוא, לשאול מה זה מבוא. כלומר, מה השאלות שאני שואל במבוא, או לשם המבוא, ומה השאלות שאני שואל במבוא. התשובה לשאלה מה זה מבוא כמובן תלויה בשאלה מה אתה מחפש. כלומר, לפנינו ספר. אנחנו קוראים את ספר איכה, ולמדנו את כל מה שכתוב בתוך ספר איכה. אבל עכשיו נשאלת השאלה, איזה שאלות מעניינות אותנו במבט מבחוץ לספר איכה? למשל, השאלה מי חיבר אותו? השאלה מי חיבר אותו היא שאלת מבוא לדוגמה. שאלה מתי הוא חובר? כמובן, שאלה דוגמה. על רקע מה הוא חובר? וכדומה, זה הספר. יש, זו יכולה להיות סדרה אחת של שאלות, שאני תכף אמר שהשאלות האלה מעניינות, אבל הן חשובות פחות, לטעמי. ניקח שאלות מבוא בצורה, שאלות אחרות. מתי בפעם הראשונה מצוטט ספר איכה? על ידי מקורות חיצוניים. איך מופיע ספר איכה בתרגום השבעים? העובדה שיוספוס מזכיר את ספר איכה. אומר לנו משהו, לא אומר לנו משהו. וכדומה, זה סוג אחר של מבוא. שאלה שלישית במבוא יכולה להיות, אני יודע מה, שאלות שנוגעות למבנה הספרות, לא, מבנה ספרותי זה כבר יותר בפנים. השוואות בין איכה לספרים אחרים, שוב, זה יכול להיות חצי בפנים, חצי בחוץ, כלומר, השאלה היא, אנחנו בעצם צריכים לשאול את עצמנו, מה השאלות שאנחנו שואלים? הרי כשאנחנו מתחילים ללמוד סוגיה בגמרא, תיאורטית גם כן אנחנו צריכים לכאורה מבוא לגמרא, אבל אני לא חושב שאי פעם עשינו את זה, אולי רק כשמגיעים למכון. מה זה גמרא? מי חיבר? מי אסף? באיזה הקשר? מה? את מי מבטאת סתם עד גמרא? או כל מיני דברים אין אלה. והרעיון של מבוא הוא לא, אנחנו לא המצאנו את השאלות האלה. כשאני מסתכל למשל בפירוש הרמב"ן לתורה, או שאני מסתכל ב... הקדמת הרמב״ם למשנה, או שאני מסתכל במבוא של אברבנאל לפירושי התנ״ך וכדומה. כלומר, עצם הרעיון שיש מבואות זה בעיקר מאז ימי הראשונים, מאז ימי הראשונים בעיקר, אנחנו מכירים הרבה מאוד ספרי מבוא, או התנ״ך הזה לכתוב מבוא. לפיכך, כשאני מכריז על המושג הזה מבוא לספר איכה, אני צריך קודם כל להגדיר מה מעניין אותי? זאת אומרת, מה בעצם הדבר החשוב, המרכזי בשאלה? מה זה משנה מי חיבר אותו? מה זה משנה באיזה תקופה? מה זה? עכשיו, התשובה היא כמובן שזה משנה, אבל לא הרבה. כלומר, השאלה אם חיבר אותו ירמיהו או ישעיהו או מישהו אחר לחלוטין, זאת שאלה. אבל, שאלה על רקע מה הוא חיבר אותו, זאת שאלה. השאלה הזה, כל הדברים האלה הם שאלות ידיעתיות חשובות מאוד שאנחנו כמובן נעסוק בהן. אבל אני רוצה לומר קודם כל, מהם שתי ההכרעות החשובות ביותר והמרכזיות ביותר ביחס לספר איכה. שהם אולי צריכות להיות המבוא למבוא. שזה כמובן דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי. הדבר האחד הוא, ספר איכה הוא חלק מהתנ״ך. זה אולי הכרזת המבוא החשובה ביותר. כי בזה שאני אומר שהוא חלק מן התנ״ך, פירושו של דבר, שחכמים הכריעו, כשנכנסת הגדולה, אולי נביאים הכריעו, אני לא יודע מי עשה את ההכרעה הזאת, כי אנחנו, התהליך הזה לא ברור לנו עד הסוף, אבל הכריעו שספר איכה נכתב ברוח הקודש. זה בדיוק מה שמבחין בין תנ״ך לבין כל שאר הדברים האחרים. כלומר, הדבר הראשון שצריך להגיד ביחס לאיכה, זה העובדה שהוא בתוך התנ״ך, ולמעשה זה כבר חלק ממבוא לתנ״ך. מה זה אומר שהוא בתוך התנ״ך? העובדה שזה אומר בתוך התנ״ך פירושה של דבר שאנחנו מתייחסים אל ספר איכה כספר שנכתב ברוח הקודש. אמנם הוא בכתובים. כלומר, חשוב לומר שיש גם מיון פנים תנ״כי. שכן, התנ״ך, והמיון הפנים תנ״כי הוא לא מיון של מדפיסים מאוחרים. הוא מיון קדום ביותר שאולי כתוב אפילו בתורה עצמה. הרי כאשר אהרון ומרים טוענים מול הקדוש ברוך הוא, או
אולי בינם לבין עצמם, הרי כך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. אז הפסוקים בפרשת בעלותך באים ואומרים שהקדוש ברוך הוא אומר, יש להבחין בין נבואת משה לנבואת כל שאר הנביאים. אם יהיה נביאכם השם במראה אליו אדבדה, בחלום אדבר בו, לכן עבדי משה בכל ביתי נאמן הוא, פה אל פה אדבר בו ומראה ולא בחידות. כלומר, התורה עצמה אומרת שנבואת משה רבינו, לא שאני מבין משהו מהמושגים האלה, אבל נבואת משה רבינו היא שונה מאוד, שכן נבואת משה רבינו היא פה אל פה, ונבואת כל שאר הנביאים היא במראה, בחלום וכדומה. כלומר, יש להבחין בין תורה לבין נביאים. ואכן, למשל, אחד הביטויים הסגנוניים המובהקים הוא, שבכל ספרי, בתורה, הביטוי וידבר השם אל משה לאמור נמצא בתורה, ואילו בנביאים הוא נמצא רק פעם אחת, בספר יהושע, גם כן כהמשך לפרשת התורה של הרי מקלט, וידבר השם אל יהושע לאמור. ביטוי כזה לא מופיע בשאר הנביאים. בשאר הנביאים מופיע, כה אמר השם, חזון, הדבר אשר דיבר אל, אבל לא מופיע וידבר השם אל משה לאמור. חז"ל באו אם כן ולימדו, יש עוד קטגוריה, יש תורה, יש נביאים ויש רוח הקודש. עכשיו, אני לא יודע להגיד מה זה רוח הקודש, אף אחד לא יודע להגיד מה זה רוח הקודש, כי זה לא מושגים שאפשר להכניס אותם במילים, אבל אפשר להגיד מבחינת התבנית. הדבר המרכזי שמאפיין רוח קודש הוא העובדה שמשקל האדם גדול בו יותר, משקל המתנבא. כלומר, אם בתורה משה רבינו מביא את המילים של הקדוש ברוך הוא, פה אל פה אדבר בו, וידבר השם אל משה לאמור, בנביאים יש כבר מרכיב יותר גדול של אישיותו ושל דמותו של הנביא בתוך הדברים. אחת ההוכחות החזקות ביותר זה, למשל, זה המדיניות של אליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא אפילו מנסה, גם חז"ל בירו ככה, הקדוש ברוך הוא מנסה לעצב אותה, הקדוש ברוך הוא מנסה להשפיע על אליהו. ולכל האורך שאנחנו לומדים נביאים, אנחנו רואים שיש משמעות למקום מגוריו של הנביא, לתרבות של הנביא, אפילו לעמדותיו של הנביא, לזה, כלומר, יש משקל מסוים לנביא. זה חלק מהמבארים, מסבירים, זה למשל המבחן כביכול שעורך הקדוש ברוך הוא לירמיהו בפרק א', מה אתה רואה? כלומר, האם אתה יודע לראות את מראה נבואה? זאת אומרת, זה תלוי במפענח גם. אז אם הציר הוא ככה תורה נביאים, אז בכתובים כמובן שמשקל האדם הוא הרבה יותר גדול. ולכן זה לא נקרא נבואה בלשון חכמים, אלא זה נקרא רוח הקודש. לאמור, ביחסים שבין ההשראה האלוקית ובין דמות האדם, אז ודאי וודאי שבכתובים המשקל של דמות האדם יותר גבוה מאשר בנביאים, ובנביאים יותר גבוה מאשר בתורה. אז בשל העובדה הזאת, למשל בכתובים, אנחנו מוצאים ספרים כמו איוב, כמו קהלת, כמו משלי, כן? ספרים שמבטאים מאוד, כמו תהילים כמובן, שהם כולם ספרים שנכתבו ברוח הקודש תחת השראה האלוקית, אבל משקל האדם הוא מאוד מרכזי בהם. אז זה דבר אחד. כלומר, אם אני שואל מהי הכרזת המבוא המרכזית ביותר, המשמעותית ביותר, לפני כל דבר אחר, היא בעצם מפוצלת לשניים. זה אמרתי, בעיניי שתי הנקודות החזקות ביותר, חשובות ביותר, כל השאר הוא לא, הוא שאלות מבוא מרתקות שבכולם נעסוק, בחלקם נעסוק, אבל לפני הדבר הזה הוא קודם כל ההכרעה הכפולה הזאת. כלומר, א', זה חלק מכתבי הקודש, ועל איכה חלה קדושת כתבי הקודש, ולביטוי הזה יש משמעות הלכתית, גם אפילו הלכתית. כדור לכם מנהג הגרא, לצערי אין לי מגילה כזאת, אבל מנהג הגרא הוא שמברכים על מקרא מגילה, ולספר איכה יש קדושת כתבי הקודש. יש קדושת כתבי הקודש. זה דבר שמאוד צריך לנהוג, מה? כן, מטמאת האדם וכדומה. כלומר, ההלכה היא מבטאת את העובדה שאיכה הוא חלק מהתנ״ך, וכפי שהסברתי, משעה שאנחנו רואים שהוא חלק מהתנ״ך, פירושו של דבר שהוא נכתב בהשראה אלוקית, אבל הפן השני של הדברים האלה, שהוא בכתובים. כן? כלומר, הוא בכתובים, למשל, אחת ההשלכות של העובדה שהוא בכתובים, זה
אם יש לי ספר תורה וספר איכה, אז אני אניח את ספר תורה על ספר איכה. או, אחת ההשלכות בגמרא הם, דברי תורה מדברי קבלה לא ילפינן. כלומר, איכה איננו יכול להוות מקור להלכה, ולמה, מפני מה אינו יכול להיות מקור להלכה? הוא לא יכול להיות מקור להלכה בשל העובדה שהוא דברי קבלה, הוא לא דברי תורה. כן? וכדומה. כלומר, יש לזה, אני אומר, המבוא הוא לשני הפנים האלה. הוא מבוא של מצד אחד עד כמה הוא חשוב, ובתוך התנ״ך, בתוך כתבי הקודש, הוא בכתובים. אין את ה... מאוד מורכב, אבל שצריך להבין אותו. הדבר הזה, אז אני אחזור טיפה על דברים שאמרתי לפני רגע, אבל אני עכשיו אעשה, אפרוס את זה טיפה יותר. הדבר הזה אם כן בא ואומר, שההלכה תבטא את הרעיון הזה. ההלכה היא גם מכריעה מי בפנים ומי בחוץ, ולכן למשל ההלכה נלחמה מלחמת חורמה בספרים החיצוניים. אנחנו נלמד שנה הבאה מסכת שבת, בעזרת השם, במסכת שבת יש לנו מלחמת חורמה נגד הספרים החיצוניים, ממש ברמה אקוטית, והיא מאוד ברורה על רקע תקופתה. יש צורך להילחם בספרים החיצוניים כדי שאף אחד לא יכניס בטעות את ספר חשמונאים לתוך, או את צוואת השבטים, או את ספר חנוך לתוך התנ״ך. כן, אורי. אני יודע שמסכת שבת עוסקת גם במליקן, היא עוסקת גם... בוודאי, בוודאי, אבל עכשיו... בוודאי. אז אם כן, אנחנו, ספר, המלחמה כנגד הספרים החיצוניים היא הרחקה מוחלטת. מלחמת חורמה, כדי שיהיה ברור מה תנ״ך ומה לא תנ״ך. ההלכה ביטאה את קדושת כתבי הקודש בעובדה שמטמאים את הידיים, בעובדה שהשמות שכתובים שם הם השמות הבלתי נמחקים, בעובדה שהם צריכים להיכתב ככתב סתם, ובעובדה שהם נקראים בבית הכנסת, זה אולי הדבר הכי משמעותי. העובדה שהם נקראים בבית הכנסת מלמדת את היסוד הגדול שהם כתבי קודש. יחד עם זאת, ההלכה ביטאה גם את העובדה שאיכה זה כתובים. והיא בעיקר מבטאת את זה, א', ביחסים בין זה לבין תורה, וב', בכך שדברי תורה מדברי קבלה לא ילפינן. אז זה קודם כל, בעיניי זה המבוא הכי חשוב. מי שעה שאיכה בתנ״ך, עכשיו אפשר להתחיל לשאול מתי חובר, מי חובר, למה חובר וכדומה. זה כבר שאלות שאנחנו היום נתחיל בהן, מחר בעזרת השם נמשיך בהן, אבל קודם כל השאלות, ההקדמה החשובה ביותר היא זאת. עכשיו, אחרי שאמרנו שזה בתנ״ך, הבה נשאל את עצמנו מה אנחנו יכולים לדעת על ספר איכה, או מה הבעיה, מה הם שתי השאלות הגדולות במבוא הקלאסי, מה שאני אומר, השאלות השנייה. שאלה אחת היא כמובן, מי המחבר? זה מעניין אותנו. מעניין אותנו בעיקר לדעת האם זה ירמיהו או מחבר אחר. זה בעצם השאלה הגדולה. האם זה ירמיהו או מחבר אחר? זאת שאלה אחת. כמובן, אנחנו מניחים שזה מחבר אחד. על אף העובדה שאפשר להתווכח על זה. בעיקר אפשר להתווכח על הפער שבין נניח פרק ג' לפרקים א', ב', א', ג' וד'. נכון? פרק ג' הוא שלוש פעמים א', ב', הוא מדבר על הממד האישי, פרקים א', ב' וד', איזה, כתובים באלף ב', אבל פרק ה' בכלל, אמנם הוא גם בעל 22 פסוקים, אבל הוא לא כתוב בסדר א', ב', האם זה אותו מחבר וכדומה. השאלה אבל שאני לדעתי היא לא פחות חשובה, היא השאלה על רקע מה המגילה הזאת חוברה. ושתי השאלות האלה כמובן תהיינה קשורות אחת בשנייה. נתחיל קודם כל עם הבעיה על רקע מה המגילה הזאת חוברה. מה? בשביל לדעת, אמרתי, הנפקא מינה הגדולה היא ההקדמה שאמרתי מקודם. עכשיו סיימנו אותה, מכאן ואילך אין נפקא מינה, יש רק נפקא מינה מה שנקרא לקידושי אישה. כן, אתם יודעים מה זה נפקא מינה לקידושי אישה? אדם שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שישעיהו כתב את איכה. מקודשת או לא מקודשת? או, אני אלך יותר מזה, הרי את מקודשת לי על מנת שירמיהו כתב את איכה. האם היא מקודשת או לא מקודשת? בסדר, יש גם צורך לדעת את הדבר הזה. לא נראה לי שתהיה לזה השפעה מאוד גדולה על הפרשנות. אולי, אתה יודע מה, בוא נעשה עסקה. בסוף, כשנדון בשאלות המבוא, בא ונשאל את עצמנו, כמו שאני תמיד אומר, שצריך ללמוד בסוגיה בגמרא, כן?
כלומר, אחרי שלמדנו את הסוגיה וכל זה, מה זה מהדהד בתוכנו? מה זה משנה? בסדר? אז, אבל עוד נגיע לזה בהמשך. אז אם כן, העניין ה... אז אם כן, נתחיל קודם כל בשאלות, מה אנחנו יודעים, מה הבעיות שיש לנו מתוך המגילה עצמה? האתגר שיש לנו מתוך המגילה עצמה הוא שמצד אחד נראה שהמגילה הזאת חוברה כמו שאנחנו, כמו בתפיסה הנאיבית שלנו, הבסיסית, היסודית שלנו, התמימה שלנו, נאיבית, לא בביקורת, התמימה שלנו, היא מגילת קינות שחוברה אחרי חורבן ירושלים. אבל יש לנו שתי שאלות על העובדה הזאת. ראשית, יש לנו כל מיני דברים שהיינו מצפים שלו הם היו כתובים על רקע חורבן ירושלים, לו המגילה הזאת הייתה באמת על רקע חורבן ירושלים, אז שהם יהיו במגילה. אני אדגים זאת. מי הם העמים שבהם יש בקשת נקמה? זוכרים את הפסוק סיסי ושמחי? בת אדום. מי הייתי מצפה? בבל. איפה בבל? איפה נבוכדנצר? במגילת איכה. שמה תאמרו לא מוזכרים עמים, אז אמרתי, א', מוזכרת אדום, בקשת הנקמה היא באדום. כן? וגם אשור ומצרים מופיעים ברקע, למרות שבמלחמת החורבן הם כבר לא היו חלק מתוך כל הסיפור. מה אשור עושה שם? כן, אשור כבר לא קיימת. זאת שאלה ראשונה, מאוד מטרידה. דבר שני, שהוא לא שאלה, הוא רק זה, אין במגילה הזאת לא מוזכרות דמויות. אין לנו שמות, הדבר היחידי שיש לנו הוא רוח אפינו משיח השם נלכד בשכחית אותם. האם משיח השם זה צדקיהו? איך זה מסתדר עם מה שאנחנו יודעים על מלאכים, דברי ימים, צדקיהו? אמנינו על זה, אגב, הצענו הצעה נדמה לי אתמול בשיעור, שלשום בשיעור, אבל עכשיו אנחנו שואלים, האם ההצעה שלנו הייתה הצעה טובה? אני עוד אחזור לזה. זאת אומרת, לא רק שלא מוזכרות דמויות או לא מוזכרות שמות, לא מוזכרים שמות, אלא השמות, הדבר היחידי שכן מוזכר באיכשהו, רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותיו. איך אפשר לקרוא לצדקיהו? משיח השם שהוא רוח אפינו, איפה? לא במלאכים ולא בדברי הימים, הוא מופיע כרוח אפינו. אז אם כן, השאלה הזאת, העובדה הזאת, אתם רואים את זה בדף שלפניכם, כן, בזה, אין בה דמויות ספציפיות, אין בה אירועים ספציפיים. לא מוזכר דברים שאנחנו יודעים מספר מלכים, מספר דברי ימים, הגליית צדקיהו, וכל מיני דברים שכאלה בתוך המגילה עצמה. מוזכר אדום, כלומר, אין סימן, זאת אומרת, אולי לא אמרתי את זה מספיק טוב, אני שכחתי משפט בהתחלה. המגילה הזאת כתובה לירושלים. זאת אומרת, ירושלים, חומת בת ציון וכדומה, זה ברור. אבל השאלה היא באיזה נקודת זמן כמגילה על ירושלים היא מוזכרת, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. עוד הערה קטנטונת, איך קוראים לה, למגילה הזאת? אנחנו קוראים לזה כל הזמן ספר איכה. אבל צריך לזכור שהביטוי איכה הוא ביטוי מאוד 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 מאוחר. בלשון חז"ל, בתרגומים, וכדומה, נקראת המגילה הזאת מגילת קינות. כן, או ספר קינות, מגילת קינות. אני לא יודע אם יש לזה איזושהי נפקמינה גדולה, אני רק מעיר על הנקודה הזאת. זאת אומרת, אם אני מסכם את השאלה הראשונה מבחינת על מתי היא נכתבה, על איזה הקשר היא נכתבה, אז התשובה לשאלה כרגע היא זאת. מגילת הקינות, שזה השם הקדום שלך, אין ספק שנכתבה על רקע חורבן בירושלים, או על רקע מכה נוראה בירושלים. אין לנו מושג עד תום מתוך המגילה עצמה על רקע איזה אירוע בירושלים. נראה שמדובר בסדר גודל של חורבן, של התמוטטות מוחלטת וכדומה, אבל כל מיני דברים שהיינו מצפים שיהיו קיימים, אם זה חורבן, לא קיימים. ויש לפחות שני סימנים גדולים שזה לא על רקע החורבן. שני סימנים גדולים שזה לא על רקע החורבן. האחד הוא העובדה שהעם שנגדו מכוון החץ הוא אדום.
ואשור עוד מופיע שם, כן? והדבר השני הוא שלהגיד שהפסוק רוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותיו מדבר על צדקיהו, זה קשה. זאת שאלה ראשונה. כלומר, אלה מהעובדות. מה שאומר שכל מה שנגיד יהיה הערכה, הוא לא... אני רק רוצה לומר, למה אני פותח את השאלה הזאת, האם זה נאמר לרגע חורבן ירושלים? כי לפי חז"ל, עולה בפשוטם של חז"ל, עוד מעט אנחנו נראה, שבכלל לא בטוח שזה על רקע חורבן ירושלים. או, ליתר דיוק, בטוח שזה על רקע חורבן ירושלים. לא בטוח שזה על רקע חורבן נבוכדנצר. כן? לא בטוח שזה על רקע חורבן נבוכדנצר, יכול להיות שזה במקום אחר. אבל נלך טיפה רחוק עם המשפט האחרון. אני רוצה להסביר משהו מאוד עקרוני. למשל, יש פרק שאומר, שאנחנו קוראים אותו הרבה פעמים בימי זיכרון, אלוהים באים, גויים בנחלתך, נתנו בשר חסידיך לחייתו ארץ וכדומה. אנחנו שואלים את עצמנו מתי זה קרה. הפרק הזה, מה הוא מתאר? וגם כן, האינסטינקט שלנו אומר שזה מתאר חורבן. באמת, בשר, נורא נורא קשה, החורבן שם. אבל האמת היא, כמובן, אם אני אומר שזה מתאר את החורבן, אז תהיה לי, אני חייב להגיד שספר תהילים כולל בתוכו כזה רוחב יריעה של, של, של הפרקים, כמובן, גם על נערות בבל, מעלה לי את השאלה הזאת וכדומה. אבל אני רוצה לומר, ברמה תיאורטית, יכול להיות שהפרק הזה בתהילים נאמר 300-400 שנים לפני החורבן, על אירוע טראומטי, והוא מסע שישק. שישק כבש את ירושלים. נכון? ממש עם חלוקת המלוכה. תקופת דוד שלמה. וכשהעם עבר את כיבוש ירושלים על ידי שישק, המשורר הרגיש ככה. באו, נתנו, יכול להיות שנרגו 10 אנשים. אבל 10 אנשים על רקע מהמלאכה המאוחדת, זה בשר חסידיך לחייתו הארץ. יכול להיות. אתם צריכים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, כאשר אנחנו קוראים את הפרק, לא איך היום זה נראה בעינינו, אלא אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איך יכול להיות שזה היה נראה בימי המשורר? ואז התמונה היא אחרת לגמרי. אתן דוגמה אחרת. אנחנו בליל תשעה באב, האשכנזים אומרים קינות על שפירא ורומייזיה ומגנצה. נכון? יש קינה זה, על המסע הצלב וכדומה. אני לא יודע כמה מאות יהודים נרצחו שם. לא יודע כמה, איזה סדר גודל של מאות יהודים. אבל כשאתה שומע את הפרעות האלה מול השואה, כלומר יבוא מישהו עוד 1,000 שנים ויגיד, הקינה הזאת נמרה לשואה, מה, מי מסתכל בכלל על מסע הצלב אחרי השואה? אבל התשובה היא, זה טעות. כי אתה צריך לשאול את עצמך, לא איך אתה מסתכל על זה היום רטרואקטיבי מבחינת סדרי גודל, אלא אתה צריך לשאול את עצמך איך זה נראה בפרעות שום. אתם מבינים כדאי, זה אותו דבר פה. זה שמדובר פה על ירושלים ועל חורבן זה פשיטה. אבל השאלה היא, האם מדובר פה על החורבן הזה, או על מסע סנחריב, או על מות יושיהו, או על כל דבר אחר, שעוד מעט אנחנו נראה את זה. כן? כלומר, ובחז"ל עולה שהשאלה הזאת פתוחה. שתיים, עכשיו אני... זה. בעצם הדבר הזה גם תלוי לפחות גבולות הגזרה של מתי זה נאמר, בשאלה מי חיבר. ובעיקר בשאלה האם ירמיהו חיבר את קינות. כי אם אני אומר שהגיעה, ירמיהו חיבר את איכה, מה שזאת העמדה המקובלת בחז"ל, ויש לה הרבה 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 סימוכים, אז לפחות יש לי גבולות גזרה. אני יודע שמגילת קינות חוברה בימי ירמיהו, זה לא מסע שישק. כן? זה לא מסע סנחריב, זה לא בכלל לא שם, זה בגבולות של ירמיהו. כן? עכשיו, חז"ל כידוע לכם אומרים שירמיהו חיבר את מגילת קינות, ויש לחז"ל הרבה מאוד רעיונות, ראיות, סליחה. אבל הבעיה היא, לא הבעיה, צריך לזכור שגם אם אני אומר שירמיהו חיבר, עדיין זה בתוך, זה מאפשר ספקטרום על איזה אירוע ירמיהו חיבר. אתם מבינים את הנקודה, כן? כלומר, בתקופת ירמיהו קרו כמה וכמה טראומות. עכשיו, למה חז"ל אומרים שירמיהו חיבר את ספר... קינות או ספר איכה, הדבר הזה נובע בעיקר משתי סיבות. סיבה ראשונה, מצד אחד,
ספר איכה די מתאים לירמיהו, ובעיקר פרק ג'. בעיקר פרק ג', אם אתם זוכרים שפרק ג' עוסק בביוגרפיה של המחבר שמשתלבת עם הביוגרפיה של האומה הישראלית. העובדה שהוא נרדף, העובדה שהוא שם בכלא, העובדה, כן, כלומר, כל קורות החיים שעולות מתוך המגילה, הם קורות חיים שמאוד מאוד מתאימים לירמיהו. מאוד מתאימים לירמיהו וכדומה. זה מתוך המגילה. לא רק זה, אלא אנחנו מוצאים לא מעט ביטויים בירמיהו, אפילו ביטויים לשוניים. נתתי רק דוגמה אחת, למשל, באיכה כתוב, פלגי מים תרד עיני על שבר בת עמי, והביטוי הזה מופיע גם בירמיהו, על שבר בת עמי הושברתי, מי ייתן ראשי מים ועיני מקור דמעה, כן? כלומר, יש עוד הרבה, אני רק בחרתי אחד מהם, ההקבלות השונות שיש בין ירמיהו לבין הלשוניות, בין ירמיהו לבין איכה, רק מחזקות את התפיסה הזאת מתוך איכה. שתיים, אנחנו יודעים בוודאות שירמיהו חיבר קינות. הבאתי כאן את הפסוקים מדברי הימים, אבא נקרא. הבעיה היא שכמובן הוא חיבר קינות, הקינות שאנחנו יודעים שירמיהו חיבר, היו בתקופה אחרת. זה מה שיצר את המתח של שאלה על רקע מה חובר ספר איכה. אבא נקרא, אני קורא מדברי הימים בדף שלפניכם, ויורו היורים למלך יאשיהו, כלומר אתם שמים לב על איזה תקופה אנחנו מדברים פה, אנחנו מדברים פה על מות יאשיהו, תחילת נבואתו של ירמיהו, או אמצע נבואתו של ירמיהו. אנחנו הרבה לפני החורבן, וכך כתוב. ויורו היורים למלך יאשיהו, המלך לעבדיו, ואבירוני, כי החלתי מאוד, ויעבירו עבדיו מן המרכבה, וירכיבו על רכב המשנה אשר לו, וילכו ירושלים, וימות ויקבר בקברות אבותיו, וכל יהודה וירושלים מתאבלים על יאשיהו. ויקונן ירמיהו על יאשיהו. זה עדיין לא אומר שום דבר, ירמיהו יכל לקונן. אבל שימו לב להמשך הפסוק. ויאמרו כל השרים והשרות בקינותיהם על יאשיהו עד היום, ויתנו לחוק על ישראל, ואינם כתובים על הקינות. וואלה. האם הפסוק הזה מדבר על ספר איכה? זה לא על ירושלים, אבל... בדיוק, יש הרבה שאלות. יש הרבה שאלות. כלומר, מצד אחד, יש לנו פה פסוק שמדבר ממש על ירמיהו כמחבר קינות. הבאתי, כן? ואז זה גם מתאים, אגב, לרוח אפינו משיח השם נלכד בשחיתותם. כן? להגיד על יאשיהו רוח אפינו, זה כבר הרבה יותר מתקבל מאשר להגיד על צדקיהו. נכון? לקרוא ליאשיהו רוח אפינו משיח השם, יותר מתאים. מצד שני, אומר אורי, בצדק. זה לא חורבן ירושלים, אנחנו בכלל מדברים על משהו אחר לגמרי. במות יאשיהו. קשה. עכשיו הבאתי, שימו לב תחת הכותרת, ירמיהו כמקונן. כן? ירמיהו כמקונן. א', יש לנו עוד, יותר אחר כך אתם תסתכלו לבד, בירמיהו ת', אנחנו מוצאים קינה של ירמיהו, בירמיהו פרק ד', אנחנו מוצאים קינות של ירמיהו, כלומר, יש לנו עדויות נוספות לכך שירמיהו בכלל כותב קינות. עכשיו אני מצטט את הגמרא. הגמרא אומרת ככה, והי ככרו יהודי שלוש דלתות וארבעה, יקראיה בתר הסופר והשלך אל האש אשר אל האח, כן? כלומר, תפתחו ירמיהו, כי זה פה יהיה חשוב. בואו נראה את ההקשר. הפסוק הזה לא נאמר על רקע חורבן ירושלים. הפסוק הזה מספר, הפרק הזה מספר פה סיפור מאוד מרתק. כן? אנחנו, ירמיהו קורא, אתם יודעים, בואו נקרא, כן? נקרא את כל פרק ל"ו, במהירות. ירמיהו ל"ו, פרק חשוב. אני קצת מושך את השיעור טיפה יותר היום כדי להעמיד את השאלות. מחר, בעזרת השם, ניתן את האפשרויות השונות. אבל אבא נקרא, רק נסיים את הנקודה הזאת, פרק ל"ו. ויהי בשנה הרביעית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה, היה הדבר הזה לירמיהו מאת אדוני לאמור. קח לך מגילת ספר, וכתבת אליה את כל הדברים אשר דיברתי אליך על ישראל. ועל יהודה ועל כל הגויים, יום דיברתי אליך מימי יאשיהו ועד היום הזה. שימו לב באיזה תאריך אנחנו נמצאים? בשנה הרביעית ליהויקים. כלומר, אנחנו נמצאים הרבה לפני החורבן. בסדר? הרבה לפני החורבן. ואז ירמיהו מצטווה לכתוב על מגילה,
אולי ישמעו בית יהודה את כל הרע אשר אנוכי חושב לעשות להם, למען ישובו איש מדרכו הרע, וסלחתי לעוונם ולחטאתם. ויקרא ירמיהו את ברוך בן נריה, ויכתוב ברוך מפי ירמיהו את כל דברי אדוני אשר דיבר אליו על מגילת ספר. כלומר, נבואות ירמיהו נכתבות על מגילת ספר. ויצווה ירמיהו את ברוך לאמור, אני עצור, לא אוכל לבוא בית אדוני, כן? אני לא יכול... ולכן, ובטעת וקראת במגילה אשר כתבת מפי את דברי אדוני באוזני העם בית אדוני, ביום צום, וגם באוזני כל יהודה הבאים מהריהם תקראם, אולי תיפול תחינתם לפני אדוני, וישובו איש מדרכו הרעה, כי גדול האף והחמה אשר דיבר אדוני אל העם הזה. ויעש ברוך בן נריה ככל אשר ציווהו ירמיהו הנביא, לקרוא בספר דברי אדוני בית אדוני. ויהי בשנה החמישית ליהויקים בן יאשיהו מלך יהודה בחודש התשיעי, קראו צום לפני אדוני כל העם בירושלים וכל העם הבאים מהרי יהודה בירושלים. מה קורה עם המגילה הזאת? ויקרא ברוך בספר דברי ירמיהו בית אדוני, בלשכת גמריהו ובן שפן הסופר בחצר העליון, פתח שער בית אדוני החדש באוזני כל העם. וישמע מיכאיו בן גמריהו ובן שפן את כל דברי אדוני מעל הספר, וירד בית המלך על לשכת הסופר. והנה שם כל השרים יושבים אלישמע הסופר ודליהו בן ישמעיהו ואל נתן בן אחבור, גמריהו בן שפן וצדקיהו בן חנניהו וכל השרים. ויגד להם מיכאיו את כל הדברים אשר שמע בקרו ברוך בספר באוזני העם. וישלחו כל השרים אל ברוך את יהודי בן נתניהו, בן שלמיהו ובן כושי לאמור, המגילה אשר קראת בה באוזני העם, ככנה וידך ולך. וקרא ברוך בן נריהו את המגילה בידו ויבוא עליהם. ויאמרו אליו, אני קורא את זה מהר כי זה לא כל כך משנה כרגע לענייננו, ויאמרו אליו, שב נא וקראנה באוזנינו ויקרא ברוך באוזניהם. ויהי כי שומעם את כל הדברים פחדוי של רעהו, ויאמרו אל ברוך, הגד נגיד למלך את כל הדברים האלה. ואת ברוך שאלו לאמור, הגד לנו אתה, הגד נא לנו, איך כתבת את כל הדברים האלה מפיו? ואמר להם, ברוך מפיו יקרא אליי את כל הדברים האלה, ואני כותב על הספר בדיו. אמרו השרים אל ברוך, לכי סתר אתה וירמיהו, ואיש אל ידע איפה אתם. כלומר, הדברים האלה הולכים לפוצץ את המלך. תתחבו. ויבואו אל המלך חצרה, ואת המגילה יפקידו בלשכת אלישמע הסופר, ויגידו באוזני המלך את כל הדברים. כלומר, מישהו ידליף למלך שיש מגילה, ומציסים את העם וזה. וישלח המלך את יהודי לקחת את המגילה, ויקחה מלשכת אלישמע הסופר, ויקרא יהודי באוזני המלך ובאוזני כל השרים העומדים מעל המלך. והמלך יושב בית החורף בחודש התשיעי, ואת אח נפליו מבוארת. עכשיו שימו לב. ויהי כי קרוא יהודי שלוש דלתות וארבעה, יקראיה בתר הסופר, ואשלך אל האש אשר אל האח, אטום כל המגילה על האש אשר על האח. זאת אומרת, המלך קורא את המגילה, שורף אותה, כמובן, מבחינתו, ביטול נבואת ירמיהו, ביטול זה, הכל. ולא פחדו ולא קרות בגדיהם המלך וכל עבדיו השומעים את כל הדברים האלה. כלומר, הנביא ירמיהו מציין, הם לא פחדו, אפילו שהם קוראים פה את דבר השם. עכשיו, אני חוזר עוד פעם, מה לדעת, כפי שאתם הבנתם את הפרק, מה לכאורה כתוב, מה היה כתוב במגילה הזאת? נבואות ירמיהו מאלף, בית, גימל, מה שאנחנו קוראים עכשיו, בגימל דפורנותה, נכון? אבל שימו לב איך הגמרא לומדת את הסיפור הזה. עכשיו, תעברו לגמרא פה שהיא מצוטטת במועד קטן. ויהי כי קרוא יהודי שלוש דלתות וארבעה, יקראיה בתר הסופר ואשלך אל האש אשר אל האח. זה הפסוק ששם קראנו. מהי שלוש דלתות וארבעה? אמרו ליהויקים, כתב ירמיה ספר קינות. כלומר, לפי הגמרא, כן? הספר שהובא בפני הנביא, סליחה, בפני המלך, זה ספר איכה. שמים לב? הלאה, אמר לו, מה כתיב בי? מה כתוב בספר הקינות? ולא משנה כרגע זה. אמר לו, מה נמרה? כלומר, מי אמר שזה חשוב? ציטטו לו, מתוך איכה, כי השם הוגל רוב פשעיה. מיד כדר כל אזכרות שבה ושרפן באש. כלומר, המלך נלחם נגד נבואת הנביא על ידי שריפת כל הדברים באש. וואלה. אבל זה לכאורה ספר איכה. אבל זה הרבה לפני החורבן. זה 20 שנה לפני החורבן. יש פה שתי בעיות. אחד שכתוב בפנים. זו כתב שעליה למור בו יבוא מלך בבל וישחית את הארץ. כן, יש הרבה שאלות. אז זה לא מתאים לך שאלות. אוקיי. אז באמת השאלה, יש לי הרבה שאלות, אני לא... זה שחזן מחליטים בכל שזה ככה. אבל אני צריך, אני נכנס לעולמם של חכמים, נסה להבין מה חכמים הוא. אז אם כן, אם נסכם את העובדות, כדי שנוכל לפתוח מחר את השיעור, אני מסכם את העובדות ככה.
כאשר אנחנו מנסים לברר מי כתב ומה כתב את ספר איכה, האינסטינקט הראשון שלנו הוא שהספר הזה הוא מגילת קינות אחרי החורבן. כמו שאנחנו נוהגים, כמו שההלכה מתייחסת, תשעה באב וכדומה, זה באמת נראה דבר פשוט ביותר. אלא שאלינו שתי שאלות גדולות על העניין הזה. שאלה אחת שנובעת מתוך המגילה, היא שיש במגילה עובדות שלא קשורות לחורבן, ואפילו לא יכולות להיות קשורות לחורבן. לכאורה, אשור ומצרים, בת אדום, ולא רק זה, אלא שהרבה מאוד עובדות שהייתי מצפה שתהיינה מוזכרות בחורבן לא מוזכרות, כמו נבוכדנצר, כמו זה דברים הרי. שתיים, אנחנו, יש לנו עדויות רבות שירמיהו כתב קינות, מכל מיני הקשרים, ויש הרבה הקשרים בין המגילה לבין ירמיהו, אבל הקינות שכתב ירמיהו שאנחנו מכירים, הם 20 שנה קודם. עכשיו, זה לא, שתי השאלות הן לא דרמטיות. אבל ברגע שאנחנו רואים בחז"ל במועד קטן, שחז"ל במועד קטן הם אלה שאמרו שירמיהו כתב קינות, אבל זה לא על חורבן ירושלים, או זה לא, סליחה, זה כן על חורבן ירושלים, אבל לא בעקבות חורבן ירושלים, אז זה כמובן מהווה לנו אתגר מסוים. וטוב, אנחנו בעזרת השם ננסה מחר לבחון מהם האפשרויות שעומדות בפנינו כדי להתמודד עם השאלות האלה, אוקיי?